היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה והערוץ שלי עוסק באופנה, ביוטי, לייפסטייל ובקיצור כל הדברים הכיפים. היום אני הולכת להראות לכם את הטרנדים לאביב 2020. באמת יש טרנדים מאוד מאוד מעניינים, כמובן שאני אקפיץ לכם פה תמונות של הדברים שאני מראה לכם, גם מתצוגות, גם מאתרים כמו זרה ואסוס, ובאמת ככה של מותגים יותר נגישים ולא של מעצבי העל, ששם זה באמת מתחיל. אז הטרנד הראשון זה קריות ופדים בכתפיים. באמת ראיתי את זה כבר אצל הרבה מעצבות, הרבה חנויות, ראיתי את זה בדרוקוקו, בליגל אוטפיט, בזרה, במנגו, באמת גופיות פשוטות עם פשוט קריות, ולדעתי זה משדרג בטירוף את הלוק. אני מאוד מאוד אוהבת את הטרנד הזה. זה טרנד שלדעתי היה בתקופה של אימא שלי, כל הקריות, אני זוכרת את זה. ובאמת הטרנדים רובם זה דברים שכנראה אימא שלנו או סבתא שלנו מכירה וזוכרת. הכל חוזר לאופנה, באמת. כמעט כל הטרנדים שאני אגיד פה, אז זה משהו שכבר היה. אז באמת אין יותר מדי להרחיב על הכריות, חוץ מזה שאתן יכולות גם לקנות לבד כריות בחנויות בדים ותפירה, ולשים בחולצות אם אתן רוצות, לראות אם אתן נגיד מתחברות לסגנון או לא, אז אתן יכולות לעשות את זה לבד ולא ישר אפילו לתפור, אפשר פשוט לשים את זה ולראות אם אתן אוהבות. אנחנו נמשיך לטרנד הבא, שזה הבד הסרוג. באמת אנחנו נראה את הבד הזה לא רק כסריג, זה באמת התחיל בחורף בחליפות סריג, וזה לגמרי ממשיך עכשיו לאביב. אנחנו נראה חליפות קצרות, קודם כל, בנוסף לחליפות הארוכות שהיו, יהיו חליפות קצרות, יהיו שמלות, יהיו גופיות, ויהיו גם שמלות שהן יותר ליציאה, שהן סרוגות. זה האמת שאני פחות מתחברת, כן, הקונוטציה אצלי זה יותר קיץ, ים, חופשה, פחות ערב. אני פחות אהבתי, כמו בתמונה פה לדוגמה, ליציאה, זה לדעתי הרבה פחות יפה, אבל כל אחת ואיך שהיא אוהבת. באמת אנחנו נראה אפילו את הגופיות הסרוגות, הרבה שמות את זה מעל חולצה נגיד מכופתרת לבנה, מעל חולצות שהן יותר מאופקות כאלה, ושמות מעל זה גופיית סריג. אני רואה את זה באמת אצל מלא מלא בלוגריות מחול, ואני מאמינה שזה בקרוב יגיע גם אלינו. הטרנד הבא לדעתי זה הטרנד האהוב עליי לאביב הקרוב, וזה מכנסי ברמודה. האמת שקניתי אחד בזרה בשנה שעברה, ואיזה כיף שקניתי אותו, כי הוא הולך ממש ממש לשמש אותי באביב ובקיץ. שילוב באמת באמת מושלם שראיתי, זה שעושים חליפות קצרות בעצם, ראיתי מלא בזרה, ובדרוקוקו גם ראיתי שהיא פרסמה, שזה בעצם חליפה בלייזר עם צבע תואם של המכנס, אבל המכנס קצר ברמודה, וזה נראה מושלם מושלם מושלם. אני חייבת לעצמי חליפה כזאת לאביב. ראיתי גם מכנסי ברמודה מאור, שאור זה טרנד בפני עצמו שאנחנו נדבר עליו, והייתי משלבת את זה באמת עם טישרט לבנה, וזה עדיין נראה שיקי, אבל באמת לא מתאמץ מדי. אני חושבת שכולנו צריכות לרכוש לעצמנו מכנסי ברמודה, וראיתי מלא בזרה, אז באמת אני אקפיץ לכם פה תמונות שתראו. ואנחנו נמשיך לטרנד הבא, זה בעצם טופ חזייה אבל כחולצה. אני אישית די חלוקה לגבי הטרנד הזה, כי מצד אחד הוא מזכיר לי יותר מדי ים, אז כאילו ליציאה זה מרגיש לי פחות יפה. מצד שני, אם זה מבד קשיח או בד כתיפה או משהו כזה, זה כן יכול לראות יפה אם משלבים את זה נכון. אני אישית הייתי משלבת את זה עם משהו ממש גבוה, או חצאית, או איזשהו מכנסון, מכנס בויפרנד אולי, זה יכול להיות מגניב. אבל באמת צריך לדעת לשלב את הטרנד הזה, או באמת לשים את זה עם איזשהו ג'קט מגניב מעל, וזה יכול להיות יפה. אבל תיזהרו שזה לא יצא לכם מראה יותר מדי של ים, של כזה זרוק, אלא אם כן אתן אוהבות את זה, אז מהמם. אני פחות מתחברת למראה של הים, אם אני לא הולכת לים.
טוב, הטרנד הבא שאני אדבר עליו זה באמת השכבות בשמלות. באמת, אנחנו נראה בשמלות הקיציות הרבה נפח, גם אם זה לא בהכרח שכבות, אז זה ייראה כמו שכבות. אני אקפיץ לכם פה תמונה שתבינו על מה אני מדברת. שמלות קצרות, נפוחות, אני מתה על הטרנד הזה. זה לדעתי מושלם לחתונות קיץ, אם יש לכם חתונות שישי, כאילו... מושלם, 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 אירועי צהריים, אני נראה, אני הולכת לרכוש לי כמה שמלות כאלה ולחרוש עליהם. יש גם חציות שהן כאילו משכבות ואפשר לשלב את זה אולי עם טישרט שזה יראה מגניב. באמת זה שמלות שאפשר לשלב גם עם עקבים לערב, גם עם סניקרס לצהריים, כזה סיבוב אם בא לכם, אתם יכולות לטייל, שבת, סיבוב בתל אביב, לשים סניקרס, סטיק מגניב ושמלה עם נפח וזה נראה מושלם. זה טרנד שאני בוודאות אאמץ ואני הולכת לקנות לי שמלות בסגנון בוודאות. ואנחנו נעבור לטרנד הבא שהוא מאוד כללי, ובו אני אפרט קצת יותר, וזה באמת שנות ה-60-70, זה חוזר ובגדול מלא מלא טרנדים שהיו בשנות ה-60-70. אז באמת אנחנו נתחיל מההדפסים, ההדפסים הרטרו, באמת היו בכל התצוגות אופנה הכי גדולות עכשיו. יש מעצבים שבאמת הלכו על סגנון יותר בוהמי, יש מעצבים שהלכו על סגנון יותר כזה פסיכודלי, עם הצבעים המאוד צבעוניים, אנחנו נראה את זה הרבה בשמלות, בחולצות. שוב, בזרה כבר ראיתי מלא שמלות שהן כאילו צבעוניות, ארוכות כאלה. אני די חלוקה לגבי הטרנד הזה, יש פריטים מאוד ספציפיים שאני אוהבת, אבל אם ללכת על זה, אז לעשות את זה בעדינות, לא לשים יותר מדי דברים צבעוניים אחד עם השני. אם אתם הולכות על חלק עליון צבעוני, תדאגו להשאיר חלק תחתון רגוע ומאופק. בקיצור, לכו תבדקו את הארון של סבתא שלכם, יש מצב שאתם תמצאו שם כמה מציאות. הדפס נוסף שחוזר ובגדול זה באמת הנקודות. ראינו ניצנים של זה כבר בקיץ, היו ככה בלוגריות שראיתי שכבר התחילו לשלב את זה, ועכשיו זה ממש חוזר ובגדול. אז באמת יש הרבה שמלות וחולצות, יש גם שילובים נגיד של נקודות גדולות עם קטנות, סתם דוגמה שמלה שהחלק העליון שלה הוא נקודות גדולות והתחתון נקודות קטנות, חולצות שמשלבים נקודות גדולות עם קטנות, צבעים שמשלבים עם הנקודות, אז זה באמת יכול להיות מעניין. יש כמה סגנונות שאהבתי, יש כמה שמלות שראיתי, אני אקפיץ לכם פה, שמשלבים באמת טרנד עם טרנד, לדוגמה הכתפיים הנפוחות או פפיון כזה שקשור פה, שזה גם טרנד בפני עצמו, שיש פה איזושהי קשירה כמו של מטפחת, משהו שהוא כאילו חלק מהשמלה אבל לא, אז זה גם טרנד בפני עצמו. ואני מאוד אהבתי את השילובים האלה, שילובים מאוד מאוד מעניינים. טרנד הבא של שנות ה-70 זה צווארון הדיסקו, אז באמת אנחנו נראה הרבה צווארונים שהם ככה בולטים, גם בג'קטים, גם בחולצות מכופתרות. הרבה פעמים באמת הצווארון יהיה בצבע אחר מהחולצה או מהשמלה או מהג'קט, כדי ככה להיות בולט יותר. אני אישית חושבת שהטרנד הזה מאוד מאוד יפה. כמו שאתן רואות, אני כבר רכשתי לי חולצה אחת עם הטרנד הזה, ואנחנו נעבור לטרנד הבא שזה הנוצות. האמת שגם ראיתי נגיעה כבר של הנוצות האלה, בעיקר אצל קלות בשנה שעברה. ראיתי באמת הרבה בנות שבשמלה השנייה, בהתחלה זה התחיל הפרנזים, ואז ראיתי שיש הרבה בנות שמשלבות נוצות. לברטה לדוגמה הייתה שמלה מהממת קצרה עם הנוצות האלה. אז עכשיו באמת זה מגיע גם לבגדי ערב, כאילו לא רק לקלה אלא ממש שמלות וחולצות עם נוצות, לא רק בצבע לבן, בכל מיני צבעים. אני אישית חושבת שזה יכול ממש ממש להוסיף לשמלה וזה יכול להיות יפה, אבל בגבול הטעם הטוב, לא להיות כולך בנוצות, זה אני פחות אוהבת, או שיש את החולצות המוגזמות האלה שזה ככה נוצות מפה עד פה, אז זה אני אישית גם פחות אוהבת, אבל כמובן כל אחת והטעם שלה. אז הטרנד האחרון, שבאמת אי אפשר לדבר על שנות ה-70 ולא להזכיר את הטרנד הזה, וזה זמש. למי שלא יודעת, זמש זה בעצם אור הפוך, שיש גם אור אמיתי וגם דמוי אור, אז אותו דבר בזמש.
אז באמת אנחנו נראה שבאביב זה הופך להיות למשהו יומיומי ולא רק רשמי כזה. ואנחנו נראה את זה לא רק בג'קטים, אנחנו נראה גם שמלות, גם מכנסיים, הרבה מכנסיים מזעם, כמו שיש מכנס אור נגיד, מכנס טייץ אור, אז יהיה טייץ זעם שהולך להיות בכל מקום עכשיו. ובהקשר לזעם שהטרנד האחרון יהיה האור, אני לא חושבת שאפשר להגיד שאור אי פעם יצא מהאופנה, אין משהו שהוא יותר קלאסי מג'קט אור, אבל עכשיו אנחנו באמת הולכות לראות אותו בכל הצבעים, בכל הצורות. אנחנו נראה הרבה אור צבעוני, אורים מתפסים, שמלות אור, חציות אור, מכנסי אור, ממש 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 כל הסגנונות, כל הצבעים, לא רק הג'קט הקלאסי. אז אני גם חושבת שאפשר לשלב את זה מאוד יפה. יש שמלות אור מאוד יפות שראיתי, אני חושבת שמאוד יפה לשלב חלק תחתון מאור, כמו חצאית או מכנסון, עם משהו קצת יותר רגוע למעלה, כמו מכנסי ברמודה שאמרתי לכם מקודם. אז מכנס ברמודה מאור עם טי-שירט, וזה לוק מושלם שאני חייבת למצוא ולאמץ. כמובן שיש עוד מלא טרנדים שיגיעו ולא דיברתי עליהם, ואם בא לכם עוד סרטון טרנדים אז יהיה, רק תגידו למטה. אני ככה נגעתי בכמה טרנדים עיקריים שראיתי שחזרו על עצמם והגיעו כבר לחנויות ושאני מתחילה לראות ככה בכל מקום. לגבי תכשיטים, אז באמת הזהב לא יצא, שנות ה-90 עדיין פה, הזהב נכנס מאוד חזק בתקופה האחרונה וזה נשאר איתנו. תיקים, התיקי צד הקטנים גם נשארים איתנו, אז כל מי שרכשה זה עדיין רלוונטי להביא בקרוב. וזהו, זה באמת כל הטרנדים להיום. אני ממש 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 מקווה שנהניתן מהסרטון הזה, כי באמת ככה היה לי חשוב להראות לכם תמונות תוך כדי שאני מדברת, ושתראו באמת על מה מדובר, ואני מאוד מקווה שנהניתן. אני אשאיר לכם קישורים למטה לדברים יפים שמצאתי, גם בזרה, גם באסוס, במחירים באמת שהם יותר נגישים ולא של מעצבי העל, כי בכל זאת אנחנו רוצות לקנות הרבה פריטים ובמעט כסף ולא באלפי דולרים לכל פריט. ובאמת אל תשכחו להשאיר לייק אם כן אהבתם אותו, אם בא לכם עוד סרטונים בסגנון הזה, אז כמובן תגידו לי למטה, ואני יותר משמח לעשות, כי יש לנו עכשיו הרבה זמן פנוי בבית. וכמובן מי שעדיין לא רשומה לערוץ, אני יותר משמח שתירשמו. אני אוהבת אתכן ואני שולחת לכן נשיקות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.